אני חושב, ואני בכלל לא קיים ולא חושב. יש משפט לוגי שאומר, אני חושב, משמע אני לא קיים. אתה מכיר את המשפט הזה? יש הפוך. נו, כן. חדש, שלא. למרות שהמשפט הזה הוא לא נכון. יפה, אתה אומר לא נכון, אולי הוא כן נכון. הוא לא נכון. אני אומר למה? כן. עוד פעם, זה לא שם. בעיני אני יכול להוכיח לך שאם אתה חושב, זה סימן שאתה לא קיים. תבדוק, מה זה חושב? עוד פעם, נכון? כל מה שאתה אומר, אתה יכול להוכיח בדרך הזאת יעד. נכון. אז מה הפואנטה פה? לא הבנתי. הפואנטה פה, אני אסביר לך מה הפואנטה. הפואנטה היא שכשאתה בטוח במשהו, אם אתה תסתכל פנימה, לעומק, על מה שאתה יודע, אתה תבין שאין הבדל ביניהם. אז אתה תהיה גם וגם. איזה חוויה תהיה לי? גם וגם, אתה תהיה גם וגם, גם וגם. מה זה גם וגם? אם אני בא לאכול, אני אהיה רעב ולא רעב באותו רגע, אז... לא, לא, אתה תהיה רעב ותאכל, ובו זמנית תהיה על השווה, שרעב ושווה זה אותו אחד. נראה לי פה הבנתי משהו, באמת. זאת אומרת, אני רעב, אני 100% רעב. אבל גם יש מקום, כמו שכשדיברנו עליו, שכאילו זה הבבח, אני לא צריך לאכול לך. זה מה שאני מנסה להסביר. אבל פה כאילו הצלחתי קצת יותר כאילו להתערב. זה גם חשב, כי זה דבר יותר קטן. בסדר, זה כבר נקודת. טוב, מה הבנו? שאלות בעניין הזה? כולם הבינו הכל? לא, אתה לא יודעים מה לעשות כדי. אני חושב אנציקלופדיה של שאלות יש. אלא, אבל יש דיון שאלה שאני רוצה לשאול. כן. נושא אחר. נושא אחר, לא, לא. נו, בנושא הזה. דבר מפחות. כן. רגע, לא, כי אני אגיד לך, השאלה הראשונה הייתה, למה אני, אתה שואלת, למה אתה לא יכול להגיד? קיבלת את התשובה, למה? כן, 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 הבנתי. מה הבנת, למה? הבנתי שכאילו שההפרדה שאני עושה, כאילו, שאני שאלתי, למה אני, יש לי הפרדה, למה אני מפריד? הבנתי שזה בסך הכל, זה איך שאני תופס. המנגנון של השכל, של המחשבה, שתופס את הניגודים, לפי הלוגיקה, יש ואין, הוא לא יכול לתפוס דברים שלמים. מוחלטים, אינסופיים. לא. אוקיי, רגע, ומה הוספנו עוד? שאיך אתה כן יכול לגרום למנגנון שלך להשתדרג? איך? על ידי שאני נכנס, בדומה, אני אומר, בודק את היש. אני מסתכל מה זה יש, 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 יש. בודק את ה-N, מה זה N, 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 ואיזשהו מקום אני צריך לאחד אותם. זה מתאחד, לא שאני מאחד אותם, זה מתאחד, כמובן. בדוגמה הכי יפה שהתקרפתי עליה, אני, שבאמת אני רעב 100%, אין חצי רעב, כמו שאני רעב, שאני לא רעב. בסדר, אולי רעב קצת יותר, קצת פחות. אבל רעב. אבל זה רעב, מה זה משנה. ויש את הנקודה שאני לא צריך כלום. כאילו שזה לא משמעותי. זה דוגמה, זה דוגמה. בסדר, זה עכשיו דוגמה. תכף אני אוסיף עוד משהו, אתה. לא, אולי את זה שאנחנו מבדילים, זה בגלל שאנחנו לא סומכים על עצמנו. זאת אומרת... לא סומכים על עצמנו ש... כן, לא סומכים על ההיגיון שלנו. לא, אתה מבדיל עם ההיגיון שלך. לא, אבל מצד שני, ההיגיון הכי בריא זה, כאילו, זאת אומרת, כאילו, השכל אומר לא להבדיל, לא להבדיל, אחדות. עכשיו השכל שלך אומר לך את זה, פעם הוא לא אומר לך את זה. אתה צודק, אתה אומר משהו לא להבדיל, מה זה קשור? אוקיי. אבל היום שאני יודע את השכל הזה, אני עדיין מבדיל. כי? כי אני לא סומך על ההיגיון שלי, עדיין, למרות שאני יודע שיש אחדות והכל והכל והכל, אני עדיין לא סומך על זה. ואז אני מבדיל בשביל ליצור את מה הוא אומר? הוא אומר שלמרות שבן אדם מבין פה בשיעור, בתיאוריה, מבין שיש ואין זה אחד, רק על פי כן בפרקטיקה, כשהוא מגיע בזמן אמת לשאלה, הוא אומר יש, אין. כי הוא לא באמת סומך על זה שזה אחד. אתה יכול להסביר מלא הסברים שזה אחד, אבל אתה לא, אם אתה לא בטוח שזה אחד, אז אתה לא מסוגל לחוות את זה. לא מומנים לחשוב בצורה כזאת. אבל איך אם יש פה פיל, נגיד, ואני אבוא להזיז את היד, אני לא ארגיש שום פיל. אני מסכים איתך. אני מסכים. אם עכשיו אתה רוצה לצאת, אם אתה נגיד רוצה לצאת ואין פיל, תצא. אבל בו זמנית בחוויה, שזה לא יהיה לך הבדל אם אתה פה או שם או בחוץ או בפנים או... עכשיו אני רוצה להסביר עוד משהו על זה. אה? לא הבנתי, אם יכול... אתה לא אמור להרגיש... עכשיו אני לא ארגיש פיל פה. אתה לא אמור להרגיש פיל. אתה אמור להרגיש שאין הבדל בין אם הרגשת או לא הרגשת. אוקיי. לכל המצב הזה, אם אני מגיע לסוף, כמו שאתה אומר, אני אמור כאילו להגיע למצב שאני פחות מושפע מרגשות, אני פחות... אותו דבר. פחות מרגיש דברים. אותו דבר, הוא בסוף מנסה להגדיר, אני אומר לו, הפוך. מה? אותו דבר, בסוף אתה כמו עכשיו. אלא מה? שזה גם הפוך מעכשיו. אני רוצה להסביר את זה. זה משנה? זה לא משנה, וזה אותו דבר. אני רוצה להסביר את זה עוד פעם, תסתכלו.
כל אחד צריך לקחת דבר שהוא בטוח בו. כל בן אדם בחיים, יש מלא אנשים, נגיד, אתה בטוח במשהו? אין שום דבר שאני בטוח במשהו. הוא עושה שאני אמות, מורה גם שם אני חייב. לא, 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 אבל בוא תנסה למות לי ברצינות. לא, אין משהו שאני... אם עכשיו יהיה שריפה, אתה תברח? כן. למה תברח? למה תברח? אני אברח ושאני לא... אתה זוכר שאני הבאתי אותך לתגלית שיש לך אמונות? ברור. עכשיו אני אבאת אותך לתגלית הזאת עוד פעם. כן. לאותו תגלית, זה בדיוק אותו תגלית. אתה בטוח משהו? לא, לא בטוח, אין לי שום אמונה, שום דבר. מה שאני בטוח, זה נורא בסופו של דבר. נכון, נכון, נכון. עכשיו אני שואל שאלה, יש משהו שאתה בטוח בו היום? אני לא יודע, אני בטוח שאם יהיה פה אש, אני אברח. אני אברח. למה תברח מאש? כי אני... אולי אתה צריך להישאר. שנייה, אני אברח. אני אברח, אבל זה כאילו זה כמו שאני אוכל. עכשיו, כמו זאת אומרת, כל אחד בטוח ממש, יש מלא אנשים שאתה מדבר איתם, אני לא בטוח, אני לא יודע, אבל הוא יודע בדיוק שהוא לא רוצה את זה, והוא כן רוצה את זה, הוא יודע, אם יבואו לצוות אותו, הוא יודע שהוא לא רוצה את זה. הוא יודע. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר שמה ש... אם בן אדם רוצה להתפתח בנושא הזה, הוא צריך לקחת את מה שהוא בטוח בו, ולחפש את האמת, האם באמת זה נכון או לא. להטיל ספק, כאילו... מה זה אומר? אתה לוקח משהו שאתה ממש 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 בטוח בו, הדבר שאתה הכי בטוח בו, שאין שום אפשרות בעולם שזה יהיה אחרת, אין אפשרות, אין סיכוי, אין אפשרות, לא, זה לא יכול להיות, תבדוק מה הדבר שהכי לא הגיוני לך, ותבדוק רגע, האם זה ככה? עכשיו, מה יקרה? עכשיו בהיגיון, אם אתה תיקח את הדבר שאתה הכי בטוח בו, אתה תשאל אם הוא נכון או לא, את מה בעצם אתה מנסה לבדוק? את חוקי הלוגיקה עצמה. אבל אתה לא יכול להגיע לתשובה. למה אתה לא יכול להגיע לתשובה? כי אתה בעצם מנסה לפרק את המנגנון של השאלות והתשובות. נכון? אם אתה תשאל את עצמך, מה אני בטוח בו 100%? שאם יש פה שריפה, אני יוצא החוצה. לא, זה אתה לא בטוח 100%. למה? אולי פתאום אתה לא תצא. אולי יבוא לך להישאר פה לי... לא, לא, יש משהו שאתה בטוח בו 100%. אתה בטוח 100% שאו שיש או שאין. כן. אם אני מספק עד הסוף, זה יהיה להישאר אני. אני חושב שאם אני הייתי בספק עד הסוף במשהו, אני חושב שאלה קדימה. יפה, אז אתה בסוף בטוח שרק אתה... זאת אומרת, אני הייתי לספק בהכל, ובסוף אני נשאר קיים. למה דיברנו אותי לא טובה, כאילו, שאלה של הספקה? חכה, חכה, חכה. כי אתה בטוח, אתה עכשיו שאלה. האם אתה מוכן להתחייב 100% שאם יהיה שפה שתברח? מאיפה אתה יודע? אולי תשתגע ולא תברח. בסדר, אם יהיה משהו, ואני עדיין שי, שירצה להרוג אותי, אני אעשה את ההשתדלות שלי, תשאר בחיים. אתה יודע שזה מה שאתה חושב כרגע. כן, אבל אתה יודע שזה מה שיקרה בעוד רגע. אולי פתאום אני אשחק איזה אשם ואיזה פתאום אני אראה, אני חושב שאני בדוניה. אבל הוא עכשיו הביא שכל מעניין, הוא אמר, אם אנחנו ניקח את כל הדברים, אני אשאל, אולי לא, אולי לא, אולי לא, בסוף מה שישאר לך שאתה בטוח בו זה שאתה קיים. שזה מה שניסיתי להסביר לך פעם. אתה זוכר שניסיתי להסביר לך, שאמרתי לך, מה הדבר הכי שאתה בטוח בו שאתה קיים? עצמיות. אמרתי לך, אם תכסה את עצמך בבטון וכל זה, אתה תראה שאתה קיים. בדיוק את זה ניסיתי להסביר לך. עכשיו, עכשיו, אם אתה תיקח את הדבר שאתה הכי בטוח בו, ותבדוק, נגיד בן אדם בטוח שהוא קיים, ואיך אתה בטוח שאתה קיים? תבדוק, אני מרגיש שאני קיים. אז מה אם אני מרגיש שאני קיים? סליחה, אולי אני לא קיים. מה? אני לא בטוח שאני קיים. ב-100%. אתה בטוח, אתה לא בטוח שאתה ממשי. כן. אתה בטוח שאתה קיים. אתה כזה לא קיים. אתה בטוח שאתה קיים, אתה לא בטוח. זה ביטוי, כן. אתה אומר, אני לא בטוח שאני קיים כמשהו ממשי. אבל משהו יש, אבל משהו יש. אולי שום דבר לא קיים. אולי זה חלום עכשיו. לא, אולי זה גם לא חלום. לא יכול להיות, כי יש איזשהו משהו שעדיין נשאר. בזה אתה בטוח. כן, יש איזה משהו. זה הדבר שאתה בטוח ביותר מכל. הדבר הכי עמוק שהגעתי. עכשיו בוא נבדוק. אתה קיים, נכון? נניח. כן. עכשיו, מה הדבר שאתה בטוח ביותר מכל? שאתה קיים. נכון? שמשהו קיים, נכון? עכשיו אני שואל שאלה, אולי שום דבר לא קיים? דבר לא יכול להיות, אני יודע שאני קיים, נכון? נכון, אם שום דבר לא קיים, איך אני בכלל רואה את זה? איך יש לי תודעה? תעצור, שמת לב, הוא אמר? הוא אמר, אם אני קיים, לא, הוא אמר, אם אני קיים... איך אני מרגיש? אז איך יכול להיות שיש משהו שחווה... אילו, אם אני לא קיים, אם שום דבר לא קיים... זה השיבוש. איך אני חווה, איך אני מסתכל? זה טיעון שקוראים לו טיעון לוגי, נכון? מה אמרת עכשיו? אמרת, אם שום דבר לא קיים, אז איך אני חווה שאני קיים? נכון. אבל הטיעון הזה עצמו הוא טיעון לוגי, נכון? כן. האם יכול להיות תיאורטית
ששום דבר לא קיים, ואף על פי כן אתה חווה שאתה קיים. יכול להיות? יכול להיות. אבל אין אפשרות. כן, אם אנחנו אומרים יש אין סוף אפשרויות, אז באין סוף אפשרויות אפשר להציג כל מה שאתה רוצה. לא, אבל מה, לא, אבל זה לא אפשרות, זה לא יכול להיות, כי זה לא לוגי, זה לא נכנס בחוקי הלוגיקה. גם שומעים. נכון. בסדר, אז לוגיקה. יפה, רגע, רגע, אבל אם אתה מוכן לקבל את זה? כן. אוקיי, עכשיו השאלה היא מה האמת? מה האמת? יפה, עכשיו תחקור, עכשיו אם אתה מוכן לקבל את זה, שיכול להיות שגם הלא לוגיקה קיימת. אז בוא נסמוך אותה, נבדוק. לא, לא, שנייה. גם אם הוא יצעק, אבל אולי הוא לא קיים והוא גם לא צועק. הוא מאה. ויש גם הרבה אנשים שיספרו את עצמם ולא צעקנו. זה משהו, לא משנה. ואם גם ואם לא תקנה לזה, אם אתה לא קיים, אז זה לא משנה גם אם תצעק. לא נכון. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר כזה דבר. לא, אין מכונה שצועקת, אין כלום, לא קיים. לא משנה מה קורה, זה לא קיים. מה שאני בעצם בא לומר, בן אדם צריך להסתכל פנימה, ולראות שכל החוויות שלו, כל הידיעות שלו, כל מה שהוא יודע, כל מה שהוא חושב, כל מה שהוא מרגיש, זה הכל מבוסס על זה שהוא בטוח שמה שהשכל שלו משדר לו שזה נכון. הוא אומר, מבחינה אובייקטיבית, משהו קיים. כן. אתה, כי הבן אדם מתייחס, הבן אדם לוקח את השכל שלו ומתייחס לזה כאילו זה, כאילו זה תפיסה אובייקטיבית. סובייקטיבית, לא אובייקטיבית. קוראים לזה, את האפשרי הוא הופך למחויב. נכון, זה בספר, את האפשרי. זה יכול להיות ככה, זאת אומרת, זה מחויב שזה ככה. לא, זה רק יכול להיות שזה ככה. נגיד שמישהו אומר לך איזה משפט, ויכול להיות שהוא יתכוון למשהו, את אומרת, הוא יתכוון לזה. אני יודעת שהוא יתכוון לזה. מה את בעצם עושה? את לוקחת את האפשרי, והפכת אותו למחויב. זה המהות של כל העולם. של האמונה. קוראים לזה אמונה, כי אתה מאמין שהאפשרי זה המחויב. זאת אומרת, בן אדם לוקח את התפיסה הסובייקטיבית שלו, שאומרת שלא יכול להיות שדבר והיפוכו זה אחד, והוא אומר, אני, והוא אפילו לא בודק את זה, הוא מבחינתו, אתה קיים? ברור שמשהו קיים. הוא לא אומר, זה אפשרי שמשהו קיים, אולי אני קיים. מבחינתו ביום יום, בחוויה האישית שלו. בסובייקטיבי, זה מה שאני מרגיש, באובייקטיבי אני לא יודע, אני לא שם. עכשיו, אבל מה שאתה אומר לי עכשיו, השאלה עם ההבנה הזאת, אם ביום יום שאתה הולך ברחוב ונופל עליך עץ, אם אתה גם אומר, אני לא יודע, בבחינה הסובייקטיבית נכון, נפל עץ, בבחינה אובייקטיבית אין לי מושג. זה אני יודע, זה כואב, אבל אני פה. אתה מבין? השאלה היא, ביום יום, אם אתה נמצא בשכל הזה שמבין שאובייקטיבי, אני לא יודע. זאת השאלה. אתה מבין את הנקודה? כי מלא אנשים יכולים להגיד, כן, אני מבין, מבין, מבין. אבל אם עכשיו יתנו לו בעיטה ברגל, אז מה זאת אומרת, תנו לי בעיטה ברגל, רגע, אבל אמרנו שאתה לא יודע, נכון? שאובייקטיבי אתה לא יודע. יש דברים שאני כן מצליח, אני לא יודע אם אני מצליח. אני מסכים איתך. זאת אומרת, סתם דומה, אם מישהו צריך, סתם דומה, נגיד, הוא חייב לי כסף, אז אני יכול סתם דומה, כאילו, לספר לו, וכדי לדעת שאין לי מה לעשות. אבל פתאום מישהו הרגיש לי, אז פתאום... אבל זה לא מקום. אז פתאום אני אוטומטי.